האם העולם ניצב בפני התפרצותה של מגפה חדשה? הווירוס הסיני המסתורי גבה קורבן שלישי בנפש, והלילה הפכה דרום קוריאה למדינה השלישית מחוץ לסין, בה התגלה אדם שנדבק בווירוס הזה. מה מקורו, והאם ניתן בכלל למנוע את התפשטותו המהירה כל כך? עיתון הניו יורק טיימס הודיע הלילה על תמיכתו בשתי נשים למועמדות המפלגה הדמוקרטית לנשיאות ארצות הברית. אנחנו ננסה לראות מדוע עד היום לא כיהנה אישה בבית הלבן, והאם אנחנו אכן נמצאים לפני הרגע בו כל זה עומד להשתנות. וגם, האם זהו סופו של עידן בעולם האופנה? מעצב העל ז'אן פול גוטייה הודיע כי בשבוע הבא יקיים את תצוגת האופנה האחרונה בחייו, אז יובל קספין יהיה כאן לספר על האיש ששילב תיאטרון ואופנה כמו שאף אחד אחר לא הצליח לעשות. בחודש שעבר גלה נגיף מסתורי בעיר הוהאן בסין. הלילה הווירוס הסיני מתפשט לממדים מדאיגים. אדם שלישי מת מהנגיף הזה. יותר מ-200 איש כבר נדבקו בו. והוא כבר יצא מגבולות סין, והלילה התגלה לא רק בתאילנד וביפן, אלא גם בדרום קוריאה. על הנגיף הזה, מקורו ועל הסיכוי למנוע את התפשטותו והתפרצותה של מגפה, אנחנו רוצים לדבר איתך, דוקטור אלאס קלן. את מהמחלקה למיקרוביולוגיה בפקולטה לרפואה אוניברסיטת תל אביב. מה שנקרא זיהומולוגית, נכון? חוקרת וירוסים. מעולה. בואי קודם כל ננסה להבין למה אנחנו קוראים לו וירוס מסתורי? מה אנחנו יודעים עליו? מה מסתורי בו? הוא כבר פחות מסתורי, כי כבר ריצפו חלק מהנגיפים האלה ממקור של 6 חולים שונים, ומצאו שהוא מאוד דומה לנגיף הסארס. הוא שייך למשפחה שקוראים לה משפחת הקורונה וירוס. אם אתם זוכרים, מגפת הסארס שהייתה ב-2002 ו-2003, אז הנגיף הזה שייך למשפחה הזאת, אז הוא כבר לא מסתורי כמו שהוא היה כשגילו אותו. אנחנו יודעים שהוא גורם לדלקות בדרכי הנשימה, ואנחנו יודעים, לפחות על הנגיפים האחרים מהמשפחה, שהם כנראה עוברים מבעלי חיים, וגם הפעם כנראה שזה היה סיפור. אנחנו יודעים את התסמינים, זאת אומרת, מה, נגיד נדבקתי בווירוס. אוקיי. אני בהכרח כמעט נידון למוות. האם יש הבדל גדול בין הידבקות לבין מצב שמידרדר לכדי סכנת חיים? מה התסמינים? אנחנו מדברים על דרכי נשימה, מה ניתן לדעת? במגפה הקודמת של הסארס, היא באמת הייתה מחלה מאוד קשה יחסית, עם משהו כמו 10% תמותה. במגפה הנוכחית, כמו שאתה אומר, רק 3 אנשים כרגע מתוך 200, אז הנגיף הזה לא מסוכן ככל הנראה, כמו שנראה עכשיו, כמו נגיף הסארס שהיה בעבר. 2 מתוך 200 זה אחוזים יחסית נמוכים, וגם האנשים שכן נהרגו, נפטרו כתוצאה מהדבקה בווירוס, הם כנראה היו להם איזשהם מחלות רקע. ככה שהנגיף הזה כנראה עושה איזושהי דלקת ריאות, לא בהכרח כל מי שנדבק יפתח את הדלקת ריאות הזאת, או את המחלה הזאת בדרכי הנשימה. כרגע עוד פעם, הוא מתפשט יחסית במהירות, אבל מבחינת הסיכון שנראה כרגע, אין מקום להיסטריה. אנחנו מדברים על 200, זה מספר נורא נורא מצומצם, כי הוא רשמי. מדברים על מספרים הרבה יותר גבוהים, אולי יותר אפילו מ-1,000 שכבר נדבקו, וזה כבר יצא מגבולות העיר הוהאן, יצא מגבולותיה של סין. בואו נראה את אולי דאגה, חשש, שלא נאמר בעלה, מהגעה של הנגיף הזה גם למדינות אחרות, ביניהן סן פרנסיסקו בארצות הברית. הנה. But you know, Chinese government is not that transparent, right? They're not dealing with those kind of things, you know, they try to hide it. We're really talking about a maximum of about 175 people that would be involved in this, and again, they're really going to be diverted into a separate area from everyone else. Dr. אלאס קלן, מה אנחנו יודעים לגבי היכולת למצוא איזשהו חיסון או לטפל בצורה מאוד מאוד אפקטיבית? זאת אומרת, מה מפריד בין המקום שבו אנחנו נמצאים לתסריט שבו באמת יש לא רק התפשטות או התפרצות רחבה, אלא גם אחוזי קטל משמעותיים? תראה, עד לפני כמה ימים לא ידעו באיזה נגיף מדובר בכלל. הוא נגיף שהוא שונה מנגיף הסארס. אנחנו לא יכולים לעשות חיסון לנגיף שאנחנו לא יודעים מהו, ושיתפרץ כנראה במעבר חדש מבעלי חיים. אז קשה מאוד לטפל במשהו שאנחנו לא יודעים מהו. לקבוצה של הנגיפים הזאת כרגע אין בכלל חיסון, ואין איזשהו טיפול כללי. ברגע שאנחנו יודעים עם מה אנחנו מתמודדים, יהיה אפשר עכשיו, עם משאבים מתאימים,
למצוא את התרופות או הטיפולים, לנסות ולמצוא את התרופות או הטיפולים. עשינו פה בעולם היום תוכנית ככה בסיכום העשור, עם מבט ככה לעשור הבא. וציטטנו פה מחקרים שמדברים על סיכוי לא קטן, הסתברות לא קטנה, להתפרצותה של מגפה גדולה. בעיקר מבעלי חיים, בעיקר בגלל הכמות המטורפת של בעלי חיים שהאנושות מגדלת לצרכי מזון בעיקר. וגם הווירוס הזה מדובר על מקור שמגיע מבעלי חיים. מה באמת הסיכון, או מה הגורמים לכך שיש הסתברות גבוהה להופעה של נגיפים שאנחנו לא מכירים, ובהכרח לסיכון מאוד גבוה בגלל שאנחנו לא מכירים אותם? הנגיף הזה, המקור שלו לא בבעלי חיים שאנחנו מגדלים. ההפך, הנגיף הזה, המקור שלו בחיות בר, ובסין אוכלים הרבה חיות בר בכל השווקים האלה. אז בבעלי חיים שאנחנו מגדלים יש פיקוח וטרינרי והסיכוי הוא נמוך. מחיות בר יש סיכוי יותר גבוה, יש נגיפים שמסתובבים בחיות בר, לא כולם עושים אצלנו מחלה, זה יכול לקרות, ועוד פעם, הסיבות לזה הם לא בגלל שאנחנו מגדלים הרבה חיים, בעלי חיים בגלל שאנחנו חיים בצפיפות, בגלל כל התעופה, כמו אז שהתפזרה מגפת הסארס, ועכשיו גם בארצות הברית, התחילו לבדוק אנשים שמגיעים מיוואן ולבדוק אם יש להם חום וכו', בשביל למנוע באמת את ההתפשטות. הבעיה היא לא הבעלי חיים שאנחנו מגדלים, הבעיה היא המגע שלנו עם חיות הבר, והצפיפות שבה אנחנו חיים והמהירות שבה מחלות מתפשטות היום. בוא נראה דברים שאומרים תושבים סינים שהם קצת פחות רגועים מאיתנו, אולי באופן טבעי. 我是肯定是相信政府，但是还是觉得比较恐惧，因为那个病毒，它是没有药的，它不像那个细菌可以用药来杀死，但是病毒是没药的。然后感染上就得靠个人的免疫力，就天天就觉得特别可怕。嗯，应该会吧，因为去那种人挤人密集的地方，毕竟这些东西就传播的比较快嘛。万一真的有，还是尽量去那少去一些那种人员密集的场所，就是肯定是会的。 כל יום שעובר הווירוס מתפשט יותר, אבל גם אנחנו יודעים עליו יותר. מה הסיכוי למצוא באמת חיסון אפקטיבי שימנע מקרי מוות רבים? בטווח של הימים הקרובים יהיה קשה מאוד לעשות את זה. בטווח של איזה זמן זה כן ריאלי? שנים. שנים? כן. אז בינתיים עדיף להתרחק או לבודד את החולים. לבודד. כן. לבודד. דוקטור אלה אסקלן, על הנגיף המסתורי, פחות מסתורי, אבל לא פחות קטלני. תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו לבחירות באמריקה. אף פעם לא נבחרה אישה לתפקיד נשיאת ארצות הברית, והלילה הניו יורק טיימס, באיזה מסורת קצת ישנה, אולי מודיע על תמיכתו בשתי נשים כמתמודדות עכשיו במרוץ לתפקיד מועמד המפלגה הדמוקרטית לנשיאות, מה שמעלה שוב ביתר סט את השאלה, שאלת הסיכוי של אישה להגיע לבית הלבן. הנה אנחנו רואים את אליזבת וורן, היא אחת מהן. שלום מיכל רשף. שלום אוהב. אז באמת הניו יורק טיימס מודיע, תמיד הוא מודיע על האנדורסמנט הזה, במי הוא תומך, והפעם לא במועמד אחד, בשני מועמדים, ולא שני מועמדים זכרים, שני מועמדים נשים, שתי מועמדות נשים. שתי מועמדות נשים, ואפילו לא מהטופ, כלומר אליזבת וורן בערך מדורגת מקום שלישי, אמי קלובושר בכלל, באחוזים מאוד מאוד נמוכים, בהחלט בחירה מאוד מעניינת של הניו יורק טיימס, ובחירה שגם מאוד מתחברת לדיון שיש בארצות הברית בשבוע האחרון, על היכולת של נשים להיבחר לנשיאות, על האלקטביליות, על הפקטור האלקטביליות של נשים, צריך לומר... זה תופס המון תאוצה, גם בגלל הילרי קלינטון, נכון. וגם כי עכשיו באמת יש כמה וכמה נשים, אז פתאום שואלים, רגע, בסדר, אבל היא אישה, ואף פעם לא הייתה נשייה. יכול להיות שזה סיכון, יכול להיות שיש כן, אפילו, זה... אפילו כבוחרים דמוקרטיים, mm-hmm. אומרים לעצמם, רגע, אולי היא לא אלקטבילית, בחירה בחטא, נכון. בקרב הקהל הארצי, ולכן מול טראמפ... שאנחנו רוצים למשוך אותם רפובליקנים מתונים שאולי בדיוק. אנחנו יכולים, שאולי יכולים להכריע את הבחירות. עכשיו תראה, צריך לומר, שאלת האלקטביליות במפלגה הדמוקרטית היא אולי השאלה המכריעה של הפריימריז במפלגה הדמוקרטית. כלומר, כשמדברים על ג'ו ביידן כמועמד מוביל, אומרים שהוא מועמד מוביל כי הוא זה היחיד שיכול לנצח את טראמפ. זו השאלה שנשאלת בכל העימותים, זו השאלה שהבוחרים הדמוקרטיים יצביעו לפיה. ומה אנחנו יודעים על אותו סיכוי בחירה? של נשים. אז תראה, יש היבחרות, מיתוס, לא בחירה. יש מיתוס לגבי נשים, שנשים הן פחות אלקטביליות. אנחנו מכירים את האב טיפוס הזה של נשיא אמריקני, הוא ב-99% מהמקרים, גבר לבן, עמיד. כלומר, יש איזשהו אב טיפוס, וברגע שאתה בוחר אישה, יש פה איזשהו סיכון, גם ברגע שאתה בוחר בין מיעוטים לצורך העניין. Mm-hmm. יש פה איזשהו סיכון. אז השבוע, כמו שאמרנו, הדיון הזה ככה היה ביתר סט, בגלל אמירה שלכאורה ברני סנדרס אמר לאליזבת וורן בשיחה ביניהם לפני שנה, שאישה לדבריו לא יכולה להיות נשיאה. אליזבת וורן נשאלת על כך בדיבייט הדמוקרטי, ובוא תראה מה היא עונה לזה. I think the best way to talk about who can win is by looking at people's winning record. So, can a woman beat Donald Trump?
Look at the men on this stage. Collectively, they have lost 10 elections. The only people on this stage who have won every single election that they've been in are the women, Amy and me. And the only person on this stage who has beaten an incumbent Republican any time in the past 30 years is me. עכשיו, המיתוס הזה הוא נורא מעניין. למה? כי דבר ראשון, הוא שגוי. סטטיסטית. כשאנחנו מסתכלים על נתונים לאורך עשרות שנים על מידת הבחירה בנשים והבחירה בגברים, זה אותו מספר. אין הבדל אמיתי מבחינת מגדר בנשים וגברים בהיבט הזה. אז סטטיסטית הוא לא נכון. אבל מה? הוא מייצר מציאות. ואת זה רואים בסקר מאוד מעניין שנערך של מכון איפסוס מ-2019, מיוני 2019, ממש לא מזמן, ששאל בוחרים דמוקרטיים, האם אתם מרגישים בנוח עם הרעיון של אישה נשיאה? 74% אמרו, כן, אני מרגיש מאוד בנוח. ואז שאלו אותם, האם אתה חושב שהשכן שלך מרגיש בנוח עם הרעיון של אישה נשיאה? רק 33% אמרו שהם חושבים שהשכן שלהם ירגיש בנוח עם הרעיון של אישה נשיאה. כלומר, אם אותם בוחרים דמוקרטיים רוצים להגיד, בואו נבחר את המועמד שיפנה לקהל הרחב ביותר, עם הסיכוי הגדול ביותר לנצח את רע. עם הסיכוי הגדול ביותר, אנחנו צריכים לבחור מישהו שלא יהיה סכנה. אישה במובן הזה לא תהיה אלקטבילית מבחינת אותו רדנק באלבמה או אותו בוחר בוויסקונסין שאולי הוא יותר שמרן ממני. Mm-hmm. כלומר, מבחינתם זה סכנה. עכשיו, תראה, לאורך השנים אנחנו כמובן רואים שינוי חיובי בשאלה הזאת. כלומר, בשנות ה-50 וה-60 לא כל כך שאלו את השאלה הזאת, האם אתה חושב שאישה יכולה להיות נשיאה, אבל החל משנות ה-70, המאבק הפמיניסטי, אנחנו בהחלט רואים עלייה במספר האחוזים שאנשים שאומרים, כן, אישה יכולה בהחלט להיות נשיאה, וירידה. אבל יש עדיין, גם בסקרים האלה, 30% או 26% מהנשאלים, עדיין אומרים שיש להם בעיה עם זה. זאת אומרת, נכון. אישה זה נהדר, והיא נורא מוכשרות, אבל לתפקיד הנשיאה בבית הלבן, עדיין יש לא מעט אמריקאים אומרים שיש להם בעיה עם זה. נכון. אתה יודע מה? בוא נראה אחת מהן, מנכלית בעצמה, אישה חזקה, בוא נראה. I am a strong woman. I run my own company, like you said. But that is not the same as running the best country in the world. The president of the United States, to me, should be a man, not a female. כן, זה עדיין תפקיד שנתפס על ידי לא מעט אנשים. אותו סקר איפסוס שדיברתי עליו קודם, שאלו אותם, האם, את אותם נשאלים, האם הם מסכימים עם המשפט שנשים פחות יעילות בפוליטיקה מגברים? 14% אמרו בפה מלא, כן. כלומר, הסטריאוטיפים עדיין קיימים. טוב, זה 14% זה די מעט. זה די מעט. אם רק 14%, וואלה. זה די הרבה ביחס לעידן שאנחנו נמצאים בו. נכון, לדעת. נכון. אבל את יודעת, כאילו, טוב, אני רוצה שנספיק להגיד המילה על הילרי קלינטון. כן. בכל זאת היא שברה תקרת זכוכית והייתה מועמדת נכון. שבסוף לא נכון, נבחרה. נכון, כי אנחנו רואים את המועמדות נבחרות במספרים מאוד מאוד יפים ברמה של המושלות, של חברות קונגרס, יחסית, כן? של חברות קונגרס, של חברות סנאט. ובכל זאת הילרי קלינטון שוברת ב-2016 תקרת זכוכית אחת, היא הופכת למועמדת הראשונה מטעם מפלגה גדולה לנשיאות, ובכל זאת לא מצליחה לזכות. הרבה מאוד אנשים סבורים שחלק מהעניין, כמובן לא כל העניין, זה עניין הסקסיזם שתקף אותה במרוץ, היחס השוביניסטי כלפיה במהלך המרוץ. בוא נראה קטע מאוד נחמד מראיון שהיא עשתה אצל ג'ימי קימל, שבעצם מדגים את היחס לנשים מועמדות במהלך מערכות פוליטיות. בוא נראה. Are you familiar with mansplaining? That's when a man explains something to a woman in a patronizing way. Actually, it's when a man explains something to a woman in a condescending way. But you were close. Are you going to wear to do this? It's just, yeah, I just think you need to think, you know, maybe something a little more fun next time, but not too fun. Serious, but not too serious. It's wonderful to be here okay, with all of you. Okay, hold on one second. Already? It comes off as a little shrill for men. That's all. Shrill yes. for men. I mean, you're making a speech, not an arrest, so. כך הילרי קלינטון, והשאלה כמובן עדיין פתוחה, האם החברה האמריקנית בשלה לבחור אישה לתפקיד נשיאת ארצות הברית. מיכל רשף, המון תודה. תודה. אנחנו צריכים לעשות עכשיו הפסקה אחת ויחידה. אחריה, האם כך נראה סופו של עידן בעולם האופנה, ז'אן פול גוטייה מכריז כי הוא תולה את הקולב. הוא מפסיק להציג ביצוגות אופנה. יובל קספי נהיה כאן, נדבר על האיש ששילב בצורה כל כך טובה תיאטרון ואופנה. קצה המסלול של ז'אן פול גוטייה. כל זאת ועוד אצלנו. העולם היום שתי דקות ואנחנו חוזרים, יישארו עמנו. התחזית בחסות מזרני
בידי סימונס. סימונס, טוב שיש על מה לחלום. מזרני סימונס. סימונס, טוב שיש על מה לחלום. הערב, בואו לאכול איתי, החלק השני. מי מהזוגות יזכה בטיסה לאיטליה, ומיד אחר כך, קופה ראשית. למנהל את הסופר יש חבר חדש. מקום שאין בו עקבות של בני אדם. מי שנוסע שם לא מדמיין לעצמו שיש כאן נחל זורם בעוצמה כזאת, מטר מהכביש. זה אוצר לאומי בלתי נתפס. לא יאמן שקיימים דברים כאלה. אתה בטוח שזה מה שראית? אולי לקחת איזה פטריות הזיה? יש גופים שהיו מעדיפים שלא נכיר את הדבר הזה. תעלומת הנהר הסודי, סדרת כתבות, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. אני לא צריכה לחשוב על בן אדם ביום יום שלי שבאמת באמת מכיר אותי. Every day I spend my time drinking wine. שוב סיבה שאני לבד ולא מגיע לי שאני לא בן אדם קוקו כמו שחשבתי. סדרת תעודה, בקרוב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות גבינה צהובה גלבוע, גם ב-12 אחוזי שומן, פרוסה דק דק. ג'ל הכביסה של בדין שומר על הבגדים, והריח בדין. ביטוח רכב הראל סוויץ' משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. צללית שוחחים, מגוון פתרונות הצללה. צללית, יבואנית פרגולות סנטק בישראל. פלס להבים, דיור מוגן הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. בני האדם ניסו, בני האדם אנחנו, ניסו תמיד לעצור את הזמן ולמנוע את הזדקנותם. אבל מתברר שגם עצים עושים זאת. מחקר חדש בדק את סוד הנעורים של עצי הגינקו, שחיים למעלה מ-1,000 שנים, וגילה יכולת של העץ להפריש כימיקלים מדכאי הזדקנות. ממש כך, האם גם אנחנו נוכל יום אחד להיות עצי גינקו כאלה, שלא מתים. אנחנו אומרים שלום לך, יאיר גולדברג, אתה אילנאי, חוקר עצים, הוא מומחה לטיפול בעצים, שלום, תודה שבאת. תודה לך. תגיד, בוא נראה את התמונות. עצי הגינקו האלה, שרובם נמצאים בסין, הדבר הצהוב הענק הזה, למעשה חיים איתנו על הכוכב שלנו כבר איזה 200 מיליון שנה, והגדולים שבהם, הזקנים שבהם חיים 1,300 שנה, ומחקר חדש ניסה להבין איך הם חיים כל כך הרבה שנים, ומה הוא מוצא. מוצא בעצם שהעצים האלה, יש בהם יכולות גנטיות שהעץ פיתח עם הזמן לדכא הזדקנות. יש בעץ מנגנון אנטי-אייג'ינג טבעי שהעץ יצר בעצמו בשביל להגיע למצב שהוא יוכל להאריך את תוחלת החיים שלו. תסביר לי שנייה משהו, הרי זה לא באמת בעל חיים. מה זה הזדקנות של עץ? זה התאים מזדקנים כמו אצלנו, שההזדקנות היא בעצם הזדקנות התא? כן, זה דומה. זה יכולת התחדשות. באיזשהו שלב, גם אצלנו, אנחנו לא מסוגלים לחדש את עצמנו. עצים לאורך כל החיים שלהם מסוגלים לחדש את עצמם, גם כשהם מגיעים לזקנה, רק הקצב שלהם, שבה הם יכולים להתחדש, יורד משמעותית. עצי גינקו, בפרט, עם עוד חברים פרי-היסטוריים של הגינקו, הצליחו בעצם, עם האבולוציה של הזמן, לייצר מנגנונים בתוך העץ, שגורמים לדיכוי של מערכות הזדקנות טבעיות שיש בעצים, ויכולת חידוש תאים מתחדשת של העץ בצורה מתמדת ועקבית כל הזמן. זה לא שגינקוים לא מזדקנים,
זה פשוט קורה בתהליך הרבה יותר איטי. החבר'ס הוותיקים נמצאים איתנו כבר משהו כמו 1,300 שנים. נכון, נכון. יש עצים גם, יש עצים ידועים על כדור הארץ, חוץ מהגינקו שהם הם, הם גם מבחינת אבולוציונית, הם הרבה יותר ותיקים מהגינקו, וגם מבחינת גיל, הגיל שלהם הם הרבה יותר זקנים. יש עצים שמתוארכים גיל 5,000 שנה על כדור הארץ, וכל העצים האלה, שהם כולם הגיעו הרבה לפנינו, לכולם יש תכונות מאוד מאוד דומות, ואני מניח שהמחקר הזה יפלוש גם כן. כבר קיים בעצים אחרים. בוא נראה את, את זה שהוביל את המחקר הזה, מדבר באמת על בין היתר תופעת הגינקו, הנה. These guys are going to keep growing and living until they get taken out by something that they just can't handle, like a fire or a flood. Speaking in the absence of that, they have the ability to keep living forever. The equivalent of the immune system in these trees is absolutely rock solid. רוני, התחקירנית החכמה שלנו, שאלה שאלה נורא יפה. לכאורה, אבולוציונית, דווקא עצים מאוחרים יותר היו צריכים עצים צעירים יותר, זנים צעירים יותר היו צריכים להיות עם היכולת הזאת לעבור את הזמן, כי הם, כי הם אבולוציונית יותר טובים. איך זה שדווקא הפרה-היסטורים פיתחו את המנגנון שמאפשר להם לצלוח תקופות היסטוריות כל כך גדולות? זה מאוד מעניין, כי אורך החיים של העץ לאו דווקא נותן לו סגולות הישרדות גנטיות לאורך האבולוציה יותר טובות. אם נסתכל על מערכות חיים אחרות, תראו חיידקים לצורך העניין, תוחלת החיים שלהם מאוד מאוד קצרה, אבל יכולת הרבייה שלהם היא מאוד מאוד גדולה. עצים הבינו שלאו דווקא אריכות ימים זה מה שיפתיח את המשך הגזע. אלא היכולת לשכפל. להתרבות. כן. לפעמים היכולת להתרבות באה על חשבון דברים אחרים מן הסתם. טוב, אז אמרנו שיש עוד כמה מקומות, בואו נראה דוגמה. צפון קרוליינה, שם באמריקה מדברים על עצים זקנים מאוד מאוד מאוד. נכון. Last year we sampled extensively in the Three Sisters area and we found two trees dendrochronologically dated at more than 2000 years old. The first one has an inner ring date of 70 BC and the second one has an inner ring date of 605 BC, making that individual at least 2624 years old, which is by far the oldest living tree ever found in eastern North America. For sure it's one of the oldest living trees on earth. מבחינה אקולוגית תמיד אומרים לנו, אוקיי, נקרות עצים, ניטה פי שניים חדשים, ומתברר שזה לא בדיוק מפצה, בגלל מה? בגלל האיכות של הקשר בין העץ לסביבה ככל שהוא בוגר כן, יותר? כן, ככל שהעץ מזדקן, ככל שהוא יותר מתבגר, הוא מפתח מערכת יחסים הרבה יותר עמוקה עם כל הסביבה שלו, הרבה מאוד חרקים, הרבה מאוד פטריות. ולעצים צעירים לוקח הרבה מאוד שנים עד שמגיעים להתבססות הזאת. עץ חי בצורה מאוד מאוד אדוקה עם הסביבה שלו, ואם הוא רוצה להמשיך את הקיום שלו, הוא חייב כמה שיותר להעשיר את המגוון הביולוגי שאיתו הוא גדל. לעצים צעירים, בגלל הדורסנות של בני אדם בעיקר, מאוד מאוד קשה להגיע ולהתבסס בנקודה כזאת. אל תקרטו עצים זקנים, כי הצעירים לא יוכלו להחליף אותם. משל לחיים בכלל אולי. אירי גולדברג, המון המון תודה על השיחה הנהדרת והמרתקת. תודה לך. תודה. תודה. עכשיו אנחנו לסיבוב היומי שלנו מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות. הנה. Informed that there's some undesirable elements that vandalized the pipeline, despite the fact that the state has provided a lot of security.
ייתכן שבשבוע הבא יגיע לקיצו עידן בעולם האופנה, זה בגלל שז'אן פול גוטייה, המעצב הצרפתי הנודע, הודיע כי זאת תהיה תצוגת האופנה האחרונה שלו. סיבה טובה מאוד לדבר שוב איתך, ידידנו יובל קספין, מעצב אופנה כאן שלנו. שלום יובל, תודה שבאת. בואו קודם כל נראה כך, נראה ז'אן פול גוטייה, שהוא מודיע כאילו במקרה שזה יהיה המסלול האחרון שלו. Là maintenant, je vais te dire un scoop. Ça va être mon dernier défilé de couture. My last Gaultier Paris show. Donc, tu viens, tu dois venir. Tu ne peux pas manquer ça. יובל, למה ז'אן פול גוטייה? אתה יודע מה, למה הוא שווה אייטם? למה הוא שווה שנדבר עליו? למה הוא עוד לא, לא עוד מעצב? למה הוא גם אושיה תרבותית, נקרא לזה? ז'אן פול גוטייה הוא חלק אולי עומד אפילו בשפיץ של התקופה הזאת שמתחילה ב-80s, בעקבות ה-MTV, ערוץ ה-MTV. אני חייתי באותה תקופה בניו יורק, אתה לא מעודכן אם אתה לא MTV, צריך לזכור שזה הנראות הראשונה, זה פעם ראשונה שהעולם מדבר בשפה של וידאו קליפים, וכל מה שקורה שם הוא נורא נורא חשוב, זו הזדמנות לאומנים מפורסמים להחצין את עצמם, ובתקופה הזו באמת קמים על הדבר, מתקיימים על הדבר הזה של ה-MTV, קבוצת מעצבים יחסית צעירה, שנותנת, זה נותן להם את הגושפנקה להיות נורא תיאטרליים. כמובן הגברת הראשונה של ה-MTV זו מדונה, ואנחנו זוכרים את חזיית הקונוסים, כן, שעשה לה ז'אן פול גוטייה, והוא באמת הופך לאייקון של אופנה תיאטרלית מאוד, של בגדים מאוד שואו, של שואו, פשן שואו, הוא עושה שואו, הוא עושה הצגה מכל תצוגה. אבל הוא מהבודדים של אותה תקופה שמשכיל להבין שזה לא מה שיחזיק אותו בחיים. זה לא אוויר לנשימה, בגדי ערב זה לא אוויר לנשימה. מה שיחזיק אותו זה המוצרים, הפרט הפורטה. אגב, מה שהוא מצהיר, שראינו אותו עכשיו מצהיר, הוא מצהיר על זה שהוא מפסיק לעשות קוטור. את אופנת העילית. לא, כן. לא אופנת עילית. וזה המוגדר מאוד בהצהרה שלו. תבואו לראות, תצוגת האופנה העילית האחרונה שלי, הוא לא מדבר על זה שהוא לא יעשה יותר ready to wear, פרטה פורטה, דברים שאתה קונה מהמדף, ואתה משלם עליהם יותר כסף, כי הוא השכיל גם למתג את עצמו במקום הזה, שאותו ג'ינס שיש לי ולך, הוא ימכור עם השם שלו ז'אן פול גוטייה, וזה יעלה פי 10 יותר. בואו נראה דברים שהוא אומר דווקא על תחילת דרכו, על הימים הראשונים, הנה. I started, you know, by sending like sketches, you know. I didn't go to school for design, you know. I sent sketches to different designer, to Pierre Cardin, and at the age of 18, the day of my birthday, he said, you can come and you work with me. So I work with him, and I started like that. תשמע, אתה בעצם אומר לי שהוא איש שיווק. הוא ידע להיות אקסטרווגנטי ומאוד מאוד מוחצן בנוצות של דנה או בחרוטים של מדונה, אבל הבין שבסוף ככה הוא יצבור לו שם, מותג, ברנד, שבאמצעותו הוא יעשה כסף למכור ג'ינסים וטישרטים. גם. שאני הייתי אצלו בחנות, בפריז, גם הכרתי אותו באחד הנסיעות שלי לצד זה. תולות שמלות ערב מאוד מכובדות, אבל רוב האנשים לא קונים שמלות ערב, צריך לזכור. אגב, זה שהוא בחר לפרוש עכשיו, הוא לא היחיד. אנחנו יודעים גם בארץ, אני לא רוצה להזכיר כאן שמות כרגע, של אנשים שלא פושטים את הרגל, מודיעים שהם עוזבים את העניין הזה של שמלות ערב, והרבה בתי אופנה בחוץ לארץ מבטרים על הדבר הזה. פחות ופחות האנשים מעריכים את המושג הזה של הוט קוטור, של מה שהוא מדבר עליו. אנשים קונים באינטרנט, אנשים, אתה יודע, זה פגע. לא, אבל אולי זה גם חלק מעניין, יובל. אתה יודע, הוא עשה תיאטרון מאופנה, ואופנה מתיאטרון. בהחלט, ופה אין הזהות האישית שלי מאוד איתו, שאפשר לקיים את שני הדברים. 100%, אבל בסופו של דבר, אתה יודע, זה אולי הוא נשאר מחוץ לזמן, כמו שאומרים. כי היום זה כבר עידן אחר. עידן פחות, אתה יודע, פחות אנחנו מתלהבים מזה שדנה תופיע עם סמלת נוצות. אנחנו רוצים משהו שהוא יותר, אתה יודע, שגם אפשר ללכת איתו, והוא נשאר ז'אן פול גוטייה של החרוטים של מדונה. לא, אני לא חושב שזו הסיבה, שהוא, עובדה שהוא באמת משאיר לעצמו פתח לדברים האחרים שהוא עושה, הוא עדיין שם, אנחנו פחות רואים אותו על השטיח האדום, נגיד, באוסקרים, שכל אחת מביאה איזה סמלה של מעצב, הוא פחות מוזכר באירועים האלה, אבל עדיין מקומו מאוד חזק ושמו מאוד חזק, הוא התביע את עצמו מאוד חזק. אני חושב שבעידן הזה שזמרים וזמרות לוקחים לעצמם סטייליסטים, אז המוצג עיצוב
פינה את מקומו לעבודת הסטיילינג כן. שעושים. אנחנו מכירים בארץ את נועה קירל, היא לא מדברת על מעצבים, היא מדברת על סטייליסטים שבונים את כל הדבר. ז'אן פול גוטייה באמת היה מייצג של עידן בהחלט. מאוד בולט, ועכשיו הוא תולה את הכל. אני חושב שהוא לא הולך לשום מקום, אני חושב שהוא הולך להפתיע אותנו, איש מפתיע מאוד. אז אולי אפילו ניפגש עוד. תודה רבה, יובל קסטין. תודה. אנחנו סיימנו אחרינו מהצד השני עם גיא זוהר, אנחנו נתראה מחר, להתראות ערב נעים.